אתה טוב. כן, ערב טוב, בועז גולן. ערב טוב, צופות וצופים. ערב טוב. מה עבר עליך היום? שמע, האמת, אתה יודע, פתחנו בחיוך, אבל מאוד מאוד עצוב לי. אתה יודע, אנחנו הראינו כאן לראשונה יום, לאחר הרצח הנורא של אסתר אורגן, הראינו את הסרטון, תראו את הסרטון הזה של הפרצה בגדר בתל מנשה. זה לא זה, זה במקום אחר. עוד מעט יראו לנו את הסרטון של הפרצה בגדר בתל מנשה, שחשפנו לראשונה איך השבחים, 24 שעות אחרי הרצח, עוברים שם חופשי, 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 חופשי. הוא אומר לי, גורם בכיר מאוד בשירות הביטחון הכללי, הוא אומר, תשמע, הוא לא רוצה לומר, היא משם, אבל כשאמרתי לו, תשמע, הוא הגיע משם המחבל, נכון? אותו מחבל שרצח, פיו היה, אתה יודע, לא דיבר, לא דיבר. אנחנו יוצאים כזאת הנחה שהמחבל הרוצח הגיע בדיוק מהמקום הזה שאנחנו הצגנו, ולומר לך משהו, עד לרגע זה המקום פתוח. רצח נגמר, אבל הפרצה פתוחה. פרצה קוראת לגנב, לא? קוראת למחבל. יפה. כן, אני רציתי לדבר על מה קשור, שר הביטחון, ראש הממשלה החליפי, שר התקשורת, ושר המשפטים דיבר היום בפני אנשי משרד המשפטים, בין היתר הוא אמר, בואו נראה את הדברים, לא אתן לנאשם בפלילים לגעת במערכת המשפט, נשמור על השומרים. כמובן שמר גנץ היקר, רב אלוף במילואים גנץ, שיבש את המשפט. המשפט המקורי בלטינית הוא מי ישמור על השומרים, והוא ניתן לשאלה מי שומר על אלו שאוכפים את החוק, כי הם צריכים גם כן פיקוח. אבל והוא הפך את הכל, הוא הפך את הסדר. מה שכן אני אומר, אם גנץ ישמור על השומרים כמו שהוא שמר על המפלגה שלו, וכמו שהוא שמר על הקריירה הפוליטית שלו, וכמו שהוא שמר על עוד דברים בהתרחשויות הללו, אז אולי באמת אנחנו נמצאים במקום טוב ובקרוב רפורמה במערכת המשפט. אני לא הייתי בונה על גנץ בתור השומר הכי טוב למערכת. תשמע, הוא קצת עסוק, יש לו תקשורת, יש לו משפטים, יש לו ביטחון, הוא גם חליפי עדיין. הוא חליפי, יש לו אאודי A8. אגב, צריך לומר דבר אחר, וזה ברצינות. כחול לבן, כלומר, מה שנשאר משאריות כחול לבן ובראשם גנץ, מונעים למשל את סגירת בתי הספר וכולי, את הידוק הסגר. עכשיו, לדעתי, די ברור שהם עושים את זה כי זה קונטרה לראש הממשלה. ולכן ראש הממשלה צריך להגיד שהוא תומך בפתיחת בתי הספר, האוניברסיטאות, חדרי הכושר וכולי. ואז אולי גנץ ילך הפוך, ואז אפשר יהיה לעשות את הסגר. מה אומר? תשמע, אני מסכים איתך, קודם כל, לכל התיאוריות, כי קודם כל גם הוא, אתה יודע שהוא מובל ומה שאומרים לו. אז מה זה, מה שהוא אומר, זה מה שאחרים אומרים. אז אם ככה, מה שאחרים אומרים, אז בואו נראה מה אנחנו הולכים להגיד עכשיו. הערב בסיפור המרכזי, משפט נתניהו. הפרקליטות הגישה כתב אישום מתוקן, האם הטענות מסתדרות עם המציאות? מיד, רעיון עם פרקליטו של ראש הממשלה, עמית חדד. חקירת מותו של אהוביה סנדק, פרטים נוספים על המכתב החריף של בכיר מח"ש על הכשלים בחקירה. פרסום ראשון, המחלקה לחקירות שוטרים פתחה בבדיקה, בעקבות תיעוד ערוץ 20 את תקיפת המפגין בירושלים, מיד הפרטים. וגם, התרגיל של מד"א, מכוני הכושר ברחבי הארץ סגורים, חדר הכושר של הארגון הרפואי נשאר פתוח. ושוב, ערב טוב צופות וצופים, ערב טוב בועז. ערב טוב הראל. לפני שאנחנו עוברים לחלק המשפטי והרעיון עם פרקליטו של ראש הממשלה, יש לנו עוד כמה דברים. כן, שאלת אותי מה הוא אומר. בוא, אתה רוצה לראות מה הוא אומר לפיד? כן, מה אומר לפיד? כל פעם יש לו פנינה חדשה. אין כמו לפיד. מה הוא אמר לו מזמן? מה הוא אמר? תראה. מה שאמר נתניהו במסיבת העיתונאים שלו הוא בלשון עדינה מאוד לא נכון. פייזר, אנחנו המדינה 36 שעשתה איתם הסכם, זאת אומרת, יש 35 מדינות לפנינו בתור, כך שהסיכוי שיגיעו, תגיע כמות מסיבית של חיסונים מפייזר בתחילת 21, בינואר 21, כמו שנתניהו אמר, הוא פחות או יותר אפס. אפס. שמת לב שמתחיל להישמע כמו אבא שלו? כן, דומה הכל, כן. מיליון 300 זה שווה אפס. לפי אדון לפיד, מה הוא אמר? יש לו הרבה, אתה יודע, לחפש את הפנינים האלה מלבד. לא קשה, לא קשה. פשוט מתנה שלא מפסיקה לתת. אני רוצה לדבר איתך על ערוץ התאגיד. תאגיד השידור כאן, בעקבות הפוטו אופורטוניטי של ראש הממשלה עם המתחסן המיליון, פרסם שמדובר ברוצח לשעבר. היום הם כבר הבינו שהם טעו, כן? והם הביאו והתנצלו, יכול להיות שהוא גם התווה אותם דיבה, אני לא יודע, לא רוצח אל העבריין משוחרר. עכשיו אני שואל את עצמי, למה זה קרה? ואני חושב שאני מבין למה. מי שאחד
השנאה לראש הממשלה, הניסיון התמידי, כן? סיקור אוהד, בתאגיד הציבורי, הניסיון התמידי לפגוע בו, הפך אותם לכרגע, ואני, אם אני הייתי במקומו, תובע אותם תביעת דיבה, חזקה, ישלמו את המחיר. לא, בעצם לא הם ישלמו את המחיר. אתם תשלמו את המחיר, כי אתם מממנים את הדבר הזה. אתם מממנים את החוסר הרצינות הזאת, שלא בודקים עובדה כזאת, לא בודקים ומשחררים כזאת אמירה. רק מסינת נתניהו. כן. רק מסינת נתניהו. טוב, ואם כבר אנחנו מדברים טענות ועובדות, ורגע לפני שאנחנו פונים לפקליטו של ראש הממשלה המתחדד, אני רוצה לראות לך כמה דברים מכתב האישום המתוקן אתמול. חשבתי שזה יעניין אותך. שים לב, טענה אחת. אירוע מיום ה-23 בספטמבר 2016. דרישה לשיפור סיכור ביקור נתניהו באום. הדרישה עוברה מיאיר נתניהו באמצעות חפץ, אנשים אלוביץ'. הדרישה טופלה במערבות בני הזוג אלוביץ', הדרישה נהנתה. אוקיי, יש באמת הכל גן עדן, ידיעה של טל שלב, אבל זה אמור להיות סיכור טוב. ואולם מחיאות הכפיים בקהל הדל הגיעו בעיקר מתופחיו, ובין הנאום למציאות קיים פער לא קטן. כלומר, למרות שהם שוב, זה דיווח שהיה צריך לדבר, בואו נתקדם על זה, רק דוגמית קטנה, כי זה טענות לסיקור ולשינוי סיקור. שים לב, הדבר הבא, אירוע מיום העשירי במאי 2015, דרישה לסכל את ביקורם של הנאשם ורעתו בתערוכה לזכרו של הדר גולדין, זכרו לברכה. הנאשם נתניהו היה מעורב בדרישה, הדרישה עברה באמצעות חפץ, הדרישה טופלה במעורבות בני הזוג אלוביץ', הדרישה נהנתה, רק תסתכל מה, מילא זה שברור שהוא צריך לבקר את זה וזו דרישה לגיטימית. התאריך הוא יום שני 10 באוגוסט, דהיינו, אומרת הפרקליטות, כבר במאי הם הכינו את הדרישה ללכת לביקור הזה. באמת, מרשים מאוד. אוקיי, עוד אחד. אירוע מהימים, שוב, הם נותנים פה כמה, 12, 13, דרישה להעלת פרסום על יאיר נתניהו וחברתו החדשה, שכללה בקשה לשלוח צלם פפרצי, כן? סיקור אוהד. שים לב מה כתוב בידיעה הפח הזאת. יאיר נתניהו מציג את החברה החדשה, ולוקח איתו את החברה החדשה. כנראה, כעת נראה מי ידבר על הנטיות המיניות של נתניהו ג'נו. כלומר, זה אוהד? מאוד אוהד, מאוד אוהד. תשמע, אני מכיר את הסיפור שם בוואלה, ואמרתי, לא פעם ולא פעמיים. אדון ישועה, שהוא העד המרכזי של התביעה, הוא אחד מסוניו המובהקים של ראש הממשלה. אני במו אוזניי שמעתי אותו מדבר ככה. עוד הרבה לפני שחובר לא היה פרס. נורמות העבודה בוואלה, היו כאלה שפוליטיקאים מתערבים, לא רק מר נתניהו. ובכלל אני רוצה לומר לך, שאנחנו כעיתונאים, הרי לכל אחד מאיתנו פה, יש אוצרות של פגישות עם עיתונאים. אבל למה אני אדבר יותר מדי? נמצא איתנו באולפן בתל אביב, עמית חדד, עורך הדין עמית חדד, פרקליטו של ראש הממשלה. שלום אדוני. שלום, ערב טוב. אם כן, כשקיבלת את כתב האישום המתוקן לידיך אתמול אמש, היו לך אינדיקציות לכך שרובו יהיה מבוסס על אינדיקציות? תראו, כשקיבלנו את כתב האישום המתוקן, ראינו שלמעשה שום דבר לא תוקן בו, ומה שיש בו זה אישוש למה שטענו לאורך כל הדרך. בוואלה, בתקופה של 4 שנים, פורסמו בערך 10,000 כתבות בעניינו של ראש הממשלה, רובן שליליות, אתם יכולים לראות את זה. מתוך הכתבות האלו, המדינה מדברת על 315 מקרים, כשיש מעורבות של נתניהו, לא מסביר לנו מהי בכלל אותה מעורבות, ב-150 מקרים. מעורבות ישירה, מעורבות שלו באופן אישי, יש בסך הכל ב10 מקרים, 4 שנים, 10 מקרים, כלומר פעם אחת בחצי שנה זו מעורבות ישירה של ראש הממשלה. ה-140 מקרים האחרים שראש הממשלה היה מודע להם, אלו מקרי דוברות. פשוט פעולות בסיסיות, שגרתיות, רגילות של דוברות. כלום ושום דבר. ראש הממשלה נאם בקונגרס. מה יותר טבעי מזה שדובר יפיץ את זה לכולם, בין היתר גם לוואלה. ראש הממשלה נפגש עם ראש ממשלת יפן. מה יותר טבעי מזה שדובר של ראש ממשלה יפיץ את זה לכולם, גם לוואלה. וזה הסיקור, וזו הענות החריגה, אין פה הענות חריגה. יש פה הענות מינימלית, יש פה פנייה מינימלית. אם אתה בודק למשל, כן. כל פוליטיקאי זוטר, כמה הוא פונה, כמה הוא מבקש, כמה הדוברות שלא פונה, אתם תמצאו שהמספרים שהם גדולים בהרבה, תבדקו דובר של משרד ממשלתי, כל משרד ממשלתי. תראו שהפניות של הדוברות הם משמעותיות בהרבה. כן. הפניות של מי שעומד בראש המשרד הממשלתי, גם הן משמעותיות בהרבה. כתב האישום
למעשה נעלם. התיקון שלו יהיה אותו. אדוני, עורך דין עמית חדד, כתב האישום אבל החזיר באיזשהו מקום את השייכות המשפחתית. אם אני הבנתי נכון מבית המשפט המחוזי בירושלים, ביקשו להפריד. גם אדם בחטאו ימות, לא בחטאיו של אנשים אחרים. והנה בכתב האישום נכון. עדיין ההתערבות המשפחתית מופיעה. איך אתם מתכוונים להתמודד לקראת הגשת התשובה שלכם בבית המשפט? אנחנו כמובן נתייחס לזה, זה לא רק הבעיה של ראש הממשלה ומשפחתו שהעניין הזה עדיין מופיע כמות שהוא. זו בעיה נוספת, שיש 140 אירועים שראש הממשלה מופיע שם, ראש הממשלה התערב. איך הוא התערב? באיזה מובן? האם הוא היה מודע לזה? האם הוא לא... אנחנו אפילו יודעים פרטים בסיסיים מינימליים. אבל מה שחשוב זה הדבר הבא. לוקחים פה דוברות רגילה, ולראשונה בעולם, לראשונה בכל הדמוקרטיות, לראשונה, עד כמה שאנחנו יודעים בהיסטוריה, מגישים כתב אישום על סיקור. כשאין סיקור, אין סיקור חיובי, אין נענות חריגה. לקחו אותנו להרפתקה. אמרו לנו שבמקרה הזה אנחנו צריכים לחרוג מגבולות עבירת השוחד. לתפוס ברשתה גם סיקור. ומתברר שאין סיקור. יש דוברות קלאסית. כל מי שהיה ליד דובר, אפילו לא מי שיש לו דובר, יודע שפעולות כאלו, שיחת טלפון, לבקש, להוסיף, להעביר הודעה, דובר מוסמך שראש הממשלה מבקש לסקר אירוע כזה או אחר, מה יש בזה? עורך דין עמית חדד... כל פוליטיקאי ששומע את זה, אני חושב שהוא מתגלגל מצחוק. כל מי שיודע איך עובדת דוברות מתגלגל מצחוק. זה דבר שהוא באמת מטריד. בכתב האישום, רובינשטיין מככב, למרות שהמתווך לכאורה כאן, הוחלט שלא להגיש נגדו כתב אישום, אז מה חזרו אחורה וכל הסלט הזה להכניס גם אותו בפנים? אין, מתווך למה ריבונו של עולם? איזה תיווך? אנחנו מדברים על עניינים שהם בשגרה, שום דבר חריג, כלום. אז אנחנו עכשיו שואלים את עצמנו על רובי של ודאי שצריך לסגור נגדו את התיק. כמו שצריך לסגור את התיק נגד ראש הממשלה, ונגד שאול אלוביץ' ונגד אשתו, צריך לסגור את כל התיק הזה. תיק 4000 הוא תיק שאין בו את מה שטענו בהתחלה שיש. סיפרו לנו דבר אחד, אמרו שראש הממשלה שלט בוואלה כחומר ביד היוצר, כשהולכים ומסתכלים על 10,000 הכתבות, רואים שרובן ככולן שליליות, מעגל הכשפים האכזרי של נתניהו, נתניהו יגדיל את מעגל השכול, נתניהו מסכן ביטחון ישראל, סיקור נוראי, גם אפילו מה שראיתי שאתם הראיתם, כן. אותו סיקור חיובי במרכאות, לא, כולל טעויות, אגב אדוני, כשקוראים כולל את התוכן, רואים שזה סיקור שלילי לחלוטין. כשקוראים את התוכן, רואים שסיקור נוראי. אבל במשך שנים, אדוני... זה נמצא בכתב האישום כסיקור חיובי. עורך דין חדד, במשך שנים שנשאלת על ההליך, אמרת שאתה בוטח ואתה שם מבטחה בפרקליטות, אנשים ישרים וכו'. היום, אחרי שאתה רואה את הדברים, נדמה לי שעד עכשיו לא ברור גם מעמדו של עד התביעה המרכזי, אילן ישועה, שהוא אחד המרוויחים היחידים בתוך כל העסקאות האלה, בעסקת יד שתיים. אדם שהתבטא בצורה מחפירה כלפי ראש הממשלה, וזה לא חדש, דיבר כך וכך. עדיין יש בך את האמון הזה בפרקליטות המדינה? אני מאמין שהפרקליטות, אחרי שהיא תסתכל על העניין הזה, היא חייבת לבוא ולעשות הצעד המתבקש. היא צריכה לבוא ולומר, טעינו. חשבנו שיש פה דבר אחד, מסתבר שאין. אני חושב שכל אזרח חייב להאמין באמונה הזאת, כל מי שלומד את התיק, כל מי שרואה את החומר שמתפרסם, כל מי שקורא את כתב האישום. לא צריך אותי, לא צריך אותי כדי לתווך את האירוע הזה. כל אחד יכול לשבת עם האינטרנט, לקרוא את כתב האישום, ולראות כמה אין פה שום דבר. אין פה סיקור חיובי, יש פה סיקור שלילי. אין פה ענות חריגה, יש פה אי פנייה בכלל. אין כלום. 10 מקרים על פני 4 שנים. אלו הפניות שמיוחסות לראש הממשלה, פנייה פעם בחצי שנה. זה דבר כן. שהוא לא מתקבל על הדעת, ולכן הגיע הזמן לבוא ולהיפרד מתיק 4000, לראות שאין בו את מה שחשבו שיש בו. מספיק, באמת, הסיפור כן. הזה של תיק 4000, זה סיפור שהיה צריך להיגמר מזמן, ויפה שעה אחת. עורך דין חדד, אני רוצה לסיום לשאול אותך, אם לא יתקבלו מחר האישורים של מנדלבית, האישורים הכתובים של מנדלבית לחקירות האלה, מה אתם מתכוונים לעשות? בוא נחכה למחר, אני חושב שלא נכון לבוא ולהקדים מעשה למחשבה. נקבל את החומר ואחר כך נראה מה אנחנו עושים. אתה מאמין שיש חומר כזה? אני, זה לא עניין שאמונה. מחר זה מחר, נמתין ובעזרת השם נראה מה יש. אוקיי, אבל אתה לא שולל, אתה שולל הליכה במקרה שאין אישורים הליכה עתירה לבגץ? אני לא שולל שום דבר. אני חושב שבהקשר הזה יש לנו את הפריבילגיה של נשמע ואז נעשה. אני חושב שאישורי היועץ זה עניין דרמטי.
אני חושב שהיו צריכים למסור את זה, אם זה קיים, מההתחלה. אני חושב שההתנגדות היא התנגדות תמוהה, ואני אומר את הדברים באנדרסטייטמנט, ואני חושב שצריכים למסור לנו את זה. בית משפט קבע את שקבע, מחר מגיע המועד, נחכה ונראה מה נקבל. עורך דין עמית חדד, פקליטו של ראש הממשלה, תודה רבה שבאת לאולפננו בתל אביב. תודה. תודה רבה. תראה, אני חושב שגם, אני חייב לספר משהו לצופים. אנחנו חיים במדינה ששולט בה המשפט המקובל. מהו המשפט המקובל? משפט האדבסרי, שהשופט הוא בעצם, הוא שופט בין הצדדים, הוא לא חלק מהחקירה. והמשפט המקובל הוא המשפט האנגלו-אמריקאי, משפט שבו יש מושבעים בדרך כלל. רק מה? מכיוון שאנחנו היינו תחת המנדט הבריטי, והמנדט הבריטי, בכל מקום שהשלטונות הבריטיים היה שם נייטיבס ולא עמים דוברי אנגלית, הם הורידו את עניין המושבעים, והשאיר כי הם חששו שהמושבעים תמיד ייצאו נגד המלך. אבל בגדול, גם השיטה המשפטית שלנו היו צריכים להיות במושבעים. ומושבע לא צריך להיות גאון, הוא לא צריך להיות בעל השכלה משפטית. ראיות. הוא יודע, הוא רואה ראיות, אמת, לא אמת, עדים, מדברים אמת, לספק לא או שקר, מרגישים. אבל אין לנו מושבעים, אבל אתם המושבעים, 9 מיליון אזרחים, 9 מיליון במדינת ישראל צריכים להיות המושבעים של הסיפור הזה, של עלילת הדם הזו, של עלילה, באמת, שאתה יודע, אתה קורא את ה... אני אומר, כל עיתונאי מחזיק בתוך הטלפון שלו מאות אם לא אלפי פניות של פוליטיקאים לשינוי, לסיקור, להטבות כאלה ואחרות. חברים, זה בדיחה. טוב. הפסקה. יאללה. מיד חוזרים. אחד הדברים המאוד בעייתיים בתקופה הזו של חצי סגר, כן סגר, לא סגר, זה העניין של בתי הספר הפתוחים. נדמה לי שאני יכול להבין את כחול לבן שמנסים לפגוע כך או כך, גם כן, משחק מאוד מטומטם, כמו לראות... יכול להבין פוליטית, מצד שמאל, כן. לא מצליח להבין את ההיגיון של שר החינוך הזה, באמת. אני גם לא מצליח להבין את ההיגיון של ראש הממשלה, שהציב דווקא את האיש הזה בתור שר חינוך, ובתקופה כזו, עם המשחק הזה, עם ההתעקשות וכו', במקום לתפוס עמדה אחראית, להבין, יש פה סגר, יש פה מצב שהבתי חולים כבר עומדים רגע לפני קריסה, והוא מתעקש ומתעקש, ותום, אני לא מצליח להבין את ההיגיון. אני כבר אמרתי ואני חוזר על זה. המרוויח הגדול מזה שאין פריימריז בליכוד, זה השר גלנט, כי הוא היה צולל למטה. כן, יכול מאוד להיות. אני לא מבין את ההיגיון של זה. זה קורה. טוב, עכשיו לעניין אחר, עניין תיק פרשת אהוביה סנדק, זכרו לברכה. בואו נראה את מה שהכנו קודם לכן. משה סעדה, סגן ראש המחלקה לחקירות שוטרים, פנה במכתב חריף למשנה לפרקליט המדינה מומי למברגר, והאשים אותו בהתעלמות מעדויות הנערים העצורים. כך כותב סעדה, לא התייחסת כלל לכשלי החקירה שפירטתי בהרחבה בפנייתי, חרף שתי פניות המדגישות את מחדלי החקירה אשר ברור כי פוגעים קשות בעצם חקירה פמותו של הקטין ובאמון הציבור. לא התייחסת לעובדה לפי העצורים טוענים בחקירתם במשטרה שעות בודדות לאחר האירוע על הריגת חברם ואלימות נגדם. כך למשל טען אחד העצורים בחקירתו במשטרה, הכל שקרים ורצחו את חבר שלי ונתנו לנו מכות רצח בניגוד לחוק. מחש לא טורחת לעשות את המינימום המוטל עליה בתיק המתה של קטין ואלימות כלפי עצורים, היינו להגיע למתלוננים כבר ביום האירוע ולגבות מהם גרסה מפורטת. גם בחרת לא להתייחס להתנהלות החריגה של מנהלת מחש כמפורט להלן. מנהלת מחש מנחה לשחרר אנשי משטרה חשודים בהריגה ואלימות כלפי עצורים לאחר שהתייצבו במחש לחקירה, בטענה כי בחקירות הנערים לא עלתה טענה לפי מות הנער נגרם כתוצאה ממשהו שביצעו השוטרים. כמובן שזה בניגוד מוחלט למה שפירטתי לעיל ולמסד העובדתי שהיה מונח בפני מחש בעת קבלת ההחלטה לפיו כבר בחקירה הראשונית, עצורים התלוננו שהשוטרים רצחו את חברם, ואף אחד מהם הלין על מכות רצח שהיכו אותם השוטרים בעת מעצרם. במצב דברים זה לא ברור על סמך מה החליטה מנהלת מחש החלטה חריגה לשחרר את החשודים. בנוסף, מנהלת מחש מבטלת במחי יד הנחיה של ראש צוות החקירה שתחליטה למנוע שיבוש ומשחררת את השוטרים, ובכך מעצימה את פוטנציאל השיבוש. ואשר להקמת צוות החקירה המיוחד המשותף, מדובר בצעד חריג שככל הידוע לי לא היה דומה לו במחש בנסיבות כאמור. עורך דין מנשה ידו, חוננו פה איתנו כאן ערב טוב. המכתב הזה, חשיפה של רל סגל היום,
משהו עזוי לחלוטין. ומדובר בסגן ראש מחש, שפונה לראשון. תראו, קודם כל, החשיפה היא חשיפה חשובה. זה ראיה ברורה ליכולת שיש לעיתונאים לעזור לנו כעורכי דין, לעזור לציבור. בסדר, בואו נתקדם לסיפור עצמו. תראה, כל מה שכתוב במכתב, היתרון של זה, שזה ראיה למה שידענו שקורה בפנים. לנו ברור, המחדלים בחקירה, רפיון הידיים בחקירה, ההגנה שהשוטרים מקבלים ממחש, זה דברים שאנחנו רואים, עתרנו על זה לבגץ, זה דברים שאי אפשר להסתיר, אבל כאן קיבלנו ראיה ברורה וחותכת למה שטענו כבר לבגץ כבר לפני שבוע וחצי. כל מה שקורה בחקירה הזאת זה סוג של לגונן על השוטרים. ובואו נגיד לכם, הכל התחיל כבר בזירה, אני מגיע לזירה עם בוחן תנועה מטעמי, אין לי רשות להיכנס, רק השוטרים שם ממחש, רק בחמש אחר הצהריים הבוחן נכנס. הבוחן נכנס לזירה, יושב שם עד 11 בלילה, מוציא דוח, דוח חד משמעית. עכשיו, זה לא בוחן חדש, זה 33 שנה ניסיון. הוא אומר בדוח, בחוות משפטית, חזקה מאוד, יש תאונת ניגוח. הדוח הזה מוגש למחש. ביום רביעי אנחנו רואים שהשוטרים, במקום להיחקר, חוקרים את הנערים שהיו באוטו על הרצח. מה זה היפוך הקערה הזו? במקום שהשוטרים יחקרו, השוטרים חוקרים את הנערים. הטסנו מכתבים למחש ולאמר, אין לכם סמכות לחקור את הנערים. זה תיק שחשודים בו שוטרים. לפי חוק, רק מחש חוקרת. אין תגובה. יום אחרי זה מכתב, אין תגובה. ביום רביעי, אני מגיש עתירה לבגץ. רק יום חמישי, יום אחרי העתירה לבגץ, שהשופט שטיין אומר להם להגיב עד יום שישי בבוקר, יום חמישי אחר הצהריים השוטרים מזומנים למחש. פעם ראשונה לתת חקירה. רק ביום חמישי. כדי מה? כדי להראות, הנה עשינו? הנה, עשינו. בשביל למרות שבינתיים, למרות שבינתיים, לא שאני טוען את זה, אחרי זה, אתה יודע, אבל אדם סביר יכול להגיד, הם יכולים לתאם עדויות, הם יכולים לסיים. ברור, זה כל העניין של הצלחות. אם אני מתמקד בחומרה של מה שאתה אומר פה, מה שאתה אומר פה, עם המכתב של מר משה סעדה, הוא חמור לחלוטין. המכתב יוצא, אם אני מבין כמון, מתוך אנשי מחש, זה מכתב שאין עליו חולק על האמינות שלו, כי הם גם לא מכחישים את זה במחש. אני רוצה להגיד דבר פשוט. ברגע שראש צוות החקירה, כמו שכותב משה סעדה, אומר שיש חשד לשיבוש, והחשד לשיבוש נובע מזה שלטענתו, העיכוב בדוחות החקירה שהשוטרים הגישו הוא מכוון, עיכוב של 5 שעות מכוון, חשד לשיבוש, לפי סעיף 13א לחוק, לפי סעיף 23א לחוק, עילה למעצר. עכשיו, אני לא מדבר את החשד בשיבוש בעבירה זוטה. עבירת מוות, חשד לשיבוש בעבירת מוות, יאללה למעצר. בוא נראה, אני רוצה להראות לך הקטע בעדיבות וויינט, שמצולמים אותם אנשים, אותם נוער, מיד כשהם יוצאים מטיפול רפואי בהדסה, בוא נראה. כן. מה שלומך, איך אתה מרגיש? תהיה את ישראל בחר לצורך יהודים, במקום להגן עליהם, זה מה שיש להגיד. מה היה שם, אתה זוכר? כן. די שיש לכם. מה? מה עשיתם שם? ידעתם אבנים? ידעתם כמה פעמים, לא ידעו שום אבנים. סתם הם דמיינים לעצמכם. אוקיי, אז מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה שהרבה קודם לכן, כבר יש, הם נלקחים, אף אחד לא תורח בעצם באופן המהותי, אם אני מבין את ההוראות של מה, להפריד בין החקירה הזאת, לקחת את השוטרים, לקחת גרסה מיידית, ולא לאפשר לגרסאות אחר כך להופיע תוך כדי שיש להם זמן ביחד. בוא תבין, מה שפה משה סעדה אומר בשורה אחת, קרן בר מנחם פינצ'רת החקירה. אם באותו יום היא הייתה משתמשת בסמכות שלה, ועוצרת אותם כפי שהייתה לה סמכות וחובה, וכל אחד מהשוטרים יושב בתא אחר, וכל אחד מהשוטרים אומר, למה להצטנגר על חבר שלי ששם את הרגל על הדוושה, שניגח את הרכב, התיק היה מסתיים. כתב אישום היה תוך יומיים מוגש. אבל ראית, קיבלת גרסה, נדמה לי בשבת אצל קלמן ליבסקין, הופיע כן. גרסת הבלש, לטענתו המגע ברכב היה, או שהם הנערים עשו רוורס, או שזה, לא, אבל כאילו הוא טוען שלא היה נגיחה. וזה גם כן גרסה שהופיעה, עכשיו כולם קוראים אותה. תשמע, אני לא מצפה מהבלש שהוא יגיד לי, תשמע, אני הרגתי אותו, אני רצחתי אותו. זה לא העבודה שלו, הוא ייתן את הגרסה שלו. אני מצפה ממחש שתרשיע אותו, שמחש תחקור אותו. יש למחש את הכלים, יש לנו חוות דעת מצוינת, יש טענות של הנערים מרגע האירוע, אי אפשר להימלט מזה. ומה שקורה כאן זה שהם ממלטים אותם בכוח. טוב שיש באנן כמו מר משה סעדה שהביא את זה למחש. מה אתם עושים אבל עם מה שחשף הראל? מה אתם עושים במכתב הזה? תראה, עתיק כבר בבגץ. הם צריכים לתת תשובה. בגץ, סלח לי, מחפה על ההחלטה
של מוני למברגר, שמחפה על ההחלטה של המשטרה. אז אנחנו חוזרים לו את הסיפור. אבל זה אותו סיפור, הרי מה היה פה? הרי משה סעדה הרי הביא את הסיפור ככה, על החיפוי בסיפור יעקב אבו אלקיאן, שאין בכלל ספק, מתברר שלא בשבק ולא במחש חשבו שהוא מחבל, והמשטרה, ועד היום אגב המפכ"ל לשעבר טוען שהוא מחבל, למרות שאין לו שום הוכחה לזה, והדברים הם הפוכים, וראינו מה עשו, למה זה נעשה, אתה זוכר למה? כדי שחס וחלילה זה לא יפגע בחקירות ראש הממשלה. גילינו גם על ידי אותם אנשים במחש שטוענים שבאו קציני משטרה להתלונן על החקירות, וגם אותם השתיקו. כל המכרז של קרן בר מנחם, כל הרעיון שהיא תהיה ראשת מחש, היה כדי שזה יהיה נוח למשטרה, שהניצן נתן לו את זה, הם אומרים את זה, אורי קרמל אומר את זה, בטח לא חשוד בעד על הימין, אומר את זה משה סעדה, אומרים את זה אחרים. יש פה מצב, בניגוד למה שאמר מר גנץ, סליחה, שר הביטחון, ראש הממשלה, החליפי שר המשפטים ושר התקשורת, כן? הוא אמר, אני אשמור על השומרים. אין במדינת ישראל מי ששומר על השומרים, אין במדינת ישראל מי שיצא להגנת באמת, כאילו אנשים מפני המשטרה. זה נורא, אבל בוא נשמע את תגובת הפרקליטות ואני אפשר לך גילה האחרונה. הנה תגובת הפרקליטות. אין בכוונתנו להתנהל מול מר סעדה דרך התקשורת. כפי שמסרנו בעבר, חוקרי מחש הגיעו לזירה מיד עם קרות האירוע, ומאז הם מבצעים את פעולות החקירה הדרושות לצורך בחינת חלקם של השוטרים באירוע. במסגרת זו נחקרו בעזרה 4 שוטרים ונקבעו עדויות משוטרים נוספים. כל ההחלטות מתקבלות משיקולים ענייניים ומקצועיים בלבד, שאין בכוונתנו לפרטם תוך כדי ניהול החקירה. במילה אחת, הציבור לא מטומטם, הציבור מבין מה היה פה, הציבור למוד ניסיון, ויש לנו את הכלים המשפטיים לתקוף אותם. כלים יש, השאלה מה יצא מהכלים האלה. לא, אנחנו גורנישט. תראה, יש דבר אחד. אנחנו לא שוברים כלים. אנחנו פונים, אני מניח, אולם אני לא מסביר אותם, אבל אנחנו מאמינים במערכת הצדק הישראלית, במערכת המשפט הישראלית. אתה מאמין? אני לא. אני משתדל להאמין כאלה. אני גם לא מאמין. השאלה עד כמה מחש ייכנסו להגן על השוטר, ועד כמה פרקליט המדינה או משנה ייכנס להגן על מחש, עד כמה הם יקריבו את עצמם בשביל חברים שלהם? המערכת צורחת למעלה, יש לי אינדיקציות שזה לא יקרה, הרי. יש לי אינדיקציות. אבל אדם לא יכול, כל עוד הנר דולק ונר הצדק, הוא נר חשוב. כלומר, אם אנחנו כבר מדברים על הדרישה, אומרים, אתם בימין, בשמרנים, אתם רוצים להרוס את בתי המשפט, להפך, אנחנו רוצים תקן. אז מה קורה אם אתה לא חושף את המכתב הזה? בוא נשאל. נגמר הסיפור. לא, לא נגמר הסיפור. עדיין אנחנו מקווים, ועדיין זה חשוב. עדיין חשוב. שוב לנסות, ולפנות בכלים משפטיים. מה אתה רוצה שאני נצא לה... זה, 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 זה הכלי המרכזי. האמת שאני רוצה. שיש לעשות, בעיניי, ולקוות שבאמת שיושבים, אולי אני לא יודע, ראיתי שהשופט תמיד מסתכל לפעמים בשיטות חברתיות, אולי הם צופים בטלוויזיה, אומרים שאנשים מדברים מדם ליבם, מתוך אמונה במערכת, וברעיון של צדק. הם רואים, גם ראית מהארון ברק. ראית גם מהארון ברק, איך הוא אמר להם, אל תלכו עם הראש ככה. תגיד לו, יש לנו ברירה, מה אנחנו יכולים לעשות? זה הכלים שיש לנו. נפתוח בשם. תגיד לך מנשה. כל הזמן. טוב, הנה. תודה רבה. תודה רבה למנשה. מנשה, עורך דין מנשה ידו, מכוננו. עכשיו אנחנו עוברים למוטי קסטל. שלום מוטי, תוריד את המסכה. ערב טוב, בוז ורל. ערב טוב. אתה מצלם סרטון במוצאי שבת. יום חמישי. ביום חמישי. בוא נראה את הסרטון ואחר כך תספר לנו בדיוק מתי, מה ואיך. אני רוצה להגיד לך משהו. ברגעים אנטישמיים באמת, בהיסטוריה של העם היהודי, משכו ליהודים בפאות. מוטי קסטל מתעד את זה ביום חמישי האחרון. הראינו את זה אמש. הראינו את זה גם אמש וכולי. בוא תספר, כדי שנהיה בטוחים לפני שנדבר, תגיד לנו בדיוק איפה זה קורה וצאת. חמישי בלילה, צומת הרחובות שמואל הנביא בר אילן, הייתה הפגנה, התחילה בשעות הערב המוקדמות, והידרדרה להפרות סדר על ידי צעירים שגרים במקום נוער שוליים, שעושים ונדליזם, מתלבשים על כל מחאה כמעט ומתפרים. כן. המשטרה במשך שעות ארוכות לא הייתה באזור. סמוך לשעה 4:30 לפנות בוקר, כוחות המשטרה הגיעו למקום, הצומת, ברגע שהשוטרים רצים, מתפזרים כולם, ואז השוטרים, ראיתי מה קרה שם, רצו אחר צעיר שזרק לעברה משהו, צעק או כילל, לא יודע בדיוק מה הוא אמר, והם רצים לתוך אותו בניין, אחריו,
הוא נכנס לבניין, סוגר מיד את הדלת אחריו, הדלת הייתה דלת כניסה עם קוד. כן. הם תופסים צעיר אחר, שהיה שם גם הוא. למה היה שם? כי רצה לראות מה קורה. סקרן. לא זרק אבנים. לא זרק אבנים, לא הייתה לו שום אינטראקציה עם השוטרים. בחור, אגב, תושב זר. נכון. אמריקאי, אזרחות אמריקאית. אזרחות אמריקאית. יכול להיות שיהיה פה אולי משרד המשפטים האמריקאי, תכף נבין, כן. והם תופסים אותו, לא ראו שאני מצלם, תפסו אותו בפירות, דפקו אותו בקיר, צעקו לו. לפתוח את הקוד, פתח את הקוד. כשהם קלטו שהוא אזרח אמריקאי, הוא אומר, אינו, באנגלית, לא, אתה לא יודע את הקוד. קלטו, כשהם קלטו שאתה נכנס ואת העיתונאי. לא, אבל אני אומר, הם באו, הם אמרו לו גם באנגלית, open the door, הם צועקים. Yeah. אנשים לא כל כך הבינו מה הם צעקו, צעקו open the door, והם ביקשו ממנו, כשהם קלטו שאני עיתונאי ואני מצלם, הם שחררו אותו ואמרו, הפתירו לכיוון המצלמה, הוא זרק אבנים. אני רוצה רגע... רגע, מה התפתח? עכשיו, מה התפתח מאז העניין הזה? מה שהתפתח זה שהיום, בעקבות התיעוד הזה שפרסמנו, מחש פתחה בבדיקה של האירוע הזה, והם נמצאים על הסוגיה הזאת. אני רוצה רגע ברשותכם להקריא את תגובת המשטרה ולהתייחס אליה. כן, בבקשה. המשטרה מסרה כך. כוחות משטרה שהגיעו לטפל בהפרות סדר במקום, נתקלו בידועי אבנים שגרמו לניפוץ שמשת הניידת, מפגינים שניסו להפוך אופנוע משטרתי כשעליו רוכבים. באותו ערב שוטר רכוב על אופנוע נפגע מאבן בידו. בשלב מסוים נזרק בקבוק זכוכית לעבר השוטרים, לכן החל מרדף רגלי אחר חשוד שברח לאותו כיוון יחד עם מפגין נוסף. כאשר הגיעו השוטרים למפגין שנראה בסרטון, הבינו כי הוא אינו החשוד שזרק את בקבוק הזכוכית, והמשיכו בפעילות. נציין כי במהלך האירועים עוקבו, סלש נעצרו 20 מפגינים בגין הפרת סדר, גרימת נזק וחסימת נתיבי תחבורה. כל מה שאמור בתגובה הזאת, אמת לאמיתה, כולל זריקת בקבוק הזכוכית, אלא שזריקת בקבוק הזכוכית הייתה הרבה קודם לכן, לא באותו זמן שאחריו. ולא אותו בן אדם. לא אותו בן אדם שאחריו רדפו השוטרים. הפגנות אלימות זה חולרה. באמת, לא צריך לגמרי, לקרות. לגמרי. אנחנו מתנגדים לאלמות. נכון. לכל צד, לכל צד. לכל צד, מימין ומשמאל. כמובן, וצריך לכבד את ולא צריך לפעול באלימות. אממה, אחרי שאמרנו כל זאת, אין למשטרה זכות להפעיל אלימות לא מידתית. להפעיל כוח מותר כדי לפזר הפגנות, אני לא מתבע זה. להפעיל אלימות לא מידתית, או לעשות את מה, למשוך ליהודי ולכל אדם, בפאות זה לקוח מספרים שאנחנו לא רוצים בכלל לפתוח אותם. ויפה, יפה וזה לא פעם ראשונה, זה לא פעם ראשונה. ולעשה ממז ירושלים, ויעביר לשוטרים שלו, בבקשה, לא לעשות דברים שעשו לפני כמה עשרות שנים ליהודים. תודה. גם השפלה מעבר ל... ואנחנו נעקוב אחרי האירוע במחש, השוטרים מצולמים שם, לא יודע מה זה, מה, אבל בואו נראה מה יקרה עם זה. תודה רבה. תודה, קסטל. מצטרפת אלינו די מתי, ערב טוב, פעילת הסברה למען ישראל, ואנחנו מזמנים אותה כאן, אתה יודע, לשמוע את הצד דימה ערבייה המוסלמית. את שומעת שנתניהו רוצה לשריין מוסלמי ברשימה, או ערבי ברשימה. איך את רואה את זה? קודם כל, ערב מצוין לך ולהראל, לכל הצופים. ברכותיי על הערוץ החדש. תראה, זה צעד מבורך שסוף סוף קצת מסתכלים ושמים פוקוס על המגזר הערבי, ואני שומעת שרוצים איתם שיתופי פעולה ושיביאו קולות מהמגזר. אני מברכת על הצעד הזה, אני חושבת שקצת הגיע באיחור, כי אני התמודדתי בפריימריז מהמגזר, מטעם המגזר. בליכוד. בתוך הליכוד, נכון. ואני מודה למצביעים, דרך אגב, שנתנו לי תמיכה מדהימה תוך חודשיים, זה הישג אדיר. אבל אני אמרתי, בכל השנתיים האלה ושלוש מערכות בחירות שחווינו, אמרתי כמה חשוב המגזר. יש במגזר הערבי אנשים שמקרה, הסיפור פה למה הוא כל כך מורכב? כי הרי בעצם אומר ראש הממשלה, אם אני מתרגם אותו נכון, אנחנו מדינת הלאום היהודית. זה מדינת הלאום היהודית. בתוכה חיים אזרחים ערבים שווי זכויות. וזה קצת מורכב, כי חלק גדול מהמצביעים הערבים אומרים, אני רוצה את הביטוי הלאומי. מי שמצביע למשותפת אומר גם, זה 15 מנדטים. כמה קולות יש בתוך המגזר הערבי, ובעיקר סלש המגזר הערבי מוסלמי, שאומרים, אוקיי, אנחנו ערבים מוסלמים, אבל אנחנו מקבלים שכאן, יש פה הביטוי הלאומי בשטח הגיאוגרפי הזה, של ישראל ושל העם היהודי. אני, שאלה מצוינת, ויש לי תשובה מאוד מפוצלת לשאלה הזו. קודם כל, בוא נתייחס שכן במגזר הערבי, גם המוסלמי, אנשים רוצים להשתייך, רוצים להזדהות עם המדינה. אין מי שינהיג אותם. אנחנו רואים, אם תסתכל על ההנהגה הערבית, הנהגה
כושלת, משסעת, מפלגת. יש לנו 16 מנדטים של ערבים בתוך הכנסת שהם נשענים על אמירות שאולי לא התכוון להן ראש הממשלה בכל מערכות הבחירות, נשענים על זה להפיל את נתניהו, על זה לסנוע. אין מי שינהיג אותם ויקח אותם בצורה מאוד אינטנסיבית וייתן להם להרגיש שייכות ולשתף פעולה. זה א', ולכן אני תמיד אמרתי, בואו תנו לקולות שבעד המדינה, קולות אותנטיות, קולות אמת, שיובילו בתוך המגזר, תנו להם כוח, כמו שלי לדוגמה, כדי להביא ולסחוף אחרינו עוד גל של תומכים. לגבי המגזר באופן כללי, בוא תסתכל על ההסכמי שלום, שאני גם מברכת את ראש הממשלה על הבאתם, כן, הסכמים מאוד חשובים שמשנים את פני המזרח התיכון. כי פתאום הופכים את הערבים הישראלים לגשר בין האמירויות לבין ישראל. לגמרי. בגלל השפה, בגלל היכולת, בגלל המפגש התרבותי. זה באמת כזה, זה באמת כזה בום במגזר הערבי, ההסכמים האלה. כלומר, התחושה שזה באמת רגע שכאילו... שמשהו השתנה. שאפשר לצמוח ממנו גם כלכלית ובתוך ישראל. אנחנו רואים תקווה. לצערי הרב, חברי הרשימה המשותפת לא תמכו בהסכמי השלום האלו. הם תמיד, כמו השמאל הרדיקלי, מדברים על שלום, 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 ובסוף הם מסרבים לשלום. אבל בהחלט יש אחוז גדול מתוך המגזר שרוצה שלום, רוצה להשתייך, אין מי שינהיג אותו. דימה, לפני הבחירות שלישיות, התראיינת אצלנו באולפן עוד בתל אביב, כשהיינו, ראש הממשלה היה בראיון בלעדי באולפן הפתוח, ואת נכנסת לרגע, ראש הממשלה ביקש שתיכנסי, אז אני זוכר את האירוע הזה, את מוכרת בליכוד, תגידי, קיבלת פנייה עכשיו, כשרוצים לשריין או משהו, קיבלת איזו פנייה? מתוך הליכוד לא קיבלתי פנייה, כן קיבלתי פניות מפלגות אחרות. אז הנה, עכשיו, מפלגות אחרות, עכשיו ראש הממשלה אולי רואה. רגע, מפלגות מימין אני מניח, כי את... אין חוץ משתי מפלגות. אז זאת אומרת, בנט... מין המיסר או בנט? נו, גילוי קטן. לא משנה, אני לא אגיד עכשיו, אבל אני בלמתי את ה... אני סירבתי בכלל לפגישה איתם. אני עדיין מאמינה ש... היית רוצה להיות משוריינת מטעם... תראה, אגב, יכול להיות שהליכוד בכלל הולך לפריימריז. עד שכח את זה. זה לא נגמר הסיפור. זה לא נגמר הסיפור. יכול להיות שהליכוד הולך לפריימריז. אם יהיה פריימריז, תתמודדי. בהחלט. ואם אין פריימריז, את רואה את עצמך כאחד שיכולה לייצג את הציבור הערבי להיות משוריינת? בהחלט. אני ממשיכה גם לפעול בתחום ההסברה ובתחום הייצוג של המגזר שלי ושל המדינה בעשייה מדהימה. אני גם הוצאתי ספר, קוראים לו דימה תקווה חדשה, דימה ניו הופ, זה נמצא באמזון. אף פעם לא צריך לוותר על הקול החשוב, האותנטי, האמיתי, שמביא הישגים מתוך המגזר ולחבר לחברה הישראלית. חוששים לומר את הדברים. כן, לא, אבל תראה, יש פה בעיה, יש פה דיסוננס. בוא לא נהיה... ברור לגמרי. יש פה מדינה ציונית, שאתה יודע, חלק מהערבי מרגישים, הם לא יכולים לבשל את עצמם. יכול לבחור מקום אחר. אבל אני מכבד אותם. לא, אתה יודע מה אני אומר לך? אני גם מכבד את מי שקשה לו עם התפייה. בוודאי, ואני מבין אותו שקשה לו עם דבר אחר. השאלה אם אתה מקבל את זה כמו יהודי שחי בצרפת או בדנמרק או במקום כזה. אבל רגע, בוא נדבר באמת, נשים את האצבע על האמת. אם לא מכילים ותומכים בקולות כמו שלי, מה שאתה מדבר עליו זה רחוק מדי. צריך להבין, והגיע הזמן להבין, גם מראש הממשלה וגם מכל עם ישראל היקר, תכילו קולות מאחדות, קולות מביאות באמת הישגים ושלום כמו שלי, כי הטרוריסטים והשמאל הרדיקלי לא ממש רוצים לשמוע את הקול שלי. דימה, קודם כל, תודה ש... טאיה, תודה שבאת לאולפנינו. אם יש פריימריז, שיהיה בהצלחה. אם יש שריונים, תגזרי את הקטע הזה ותשלחי להם. אני רוצה רק לומר, תודה לאנשים שפועלים אחרי הקלעים שלכם, מקצועיים. בטח, תודה רבה, תודה, מקסימה. עוד הפסקה. כן, בוא נצא להפסקה. שוב חזרנו, ועכשיו אנחנו כמובן עם האירוע הטרגי בנחל צפית, והוא חוזר לכותרות בעקבות הכוונה, אם אני מבין נכון, של נפתלי בנט לשריין, לא לשריין, אלא להכניס לרשימה את מי שהיה מנכ״ל משרד החינוך בתקופת הטרגדיה, בתקופת האסון, שמואל אבואב, שלום הלל ביטון רוזן. שלום, ערב טוב, בועז, ערב טוב, הראל. אם כן,
מה הסיפור? כן, אז בעצם אסון נחל צפית של עתידים להיות במכינת בני ציון לפני שנתיים ושמונה חודשים, עד היום בעצם מכה גלים. ההורים, מספר הורים מעשרת הקורבנות שנספו באסון, פונים במכתב לנפתלי בנט לאחר היוודע הכוונה להעניק מקום לשמואל אבואב, מי שהיה מנכ״ל משרד החינוך בזמנו ברשימת ימינה, לאחר שלטענתם במהלך האסון, כבר בימים הראשונים עוד לפני שילדיהם נקברו, הוא התנער מאחריות, פעל בחוסר הגינות כלפם, ולאחר מכן, גם בתקופה שלאחר האסון, לא ענה לפניותיהם, לא הוא, לא היועצים שלו, והדבר הזה מבחינתם פשוט לא יכול להיות. תגובה, לפני שאנחנו פונים לנאמר שלום, איציק אור, שלום איציק, אביה של אלה, זכרה לברכה, אתה יכול לתת לנו את התגובות, לפני שניכנס, כאילו, אתה יודע, את התגובות, מה התגובה של אבואב למכתב? כן, בשמחה רבה, מטעמו של שמואל אבואב, נמסר מסגרת תפקידו כמנכ״ל משרד החינוך, ליווה מר אבואב את המשפחות השכולות מרגע שקרה אסון, כמו גם גיבש לראשונה תוכנית מקיפה להסדרת סוגיות המכינות הקדם צבאיות, שעמדה בין משרדי החינוך והביטחון. אבואב פגש את ההורים מספר פעמים, והמשיך לעסוק בסוגיה עד עזיבת המשרד. אנו מביאים את צערנו על המקרה הקשה, ושולחים חיבוק חם למשפחות השכולות, שאיבדו את היקר להן מכל. איציק, אני שואל אותך, אבואב הוא מנכ״ל משרד החינוך באותה תקופה. המכינה, והיה שם איזשהו לקונה, איזה אמביגוס למי שייך את המכינות, לא למשרד הביטחון, לא למשרד החינוך וכולי. מה, למה אתם משליחים בו את האחריות? שמואל אבואב עשה מעשה שלא יעשה. האסון נראה ביום חמישי בשעות הצהריים, ביום ראשון בשבע בבוקר, בתוכנית טלוויזיה. שמואל אבואב בא ומודיע קבל עם ועדה לכל עם ישראל, משרד החינוך לא אחראי על המכינות הקדם צבאיות. פשוט שקר וחזב. הוא מוסיף חטא על פשע ואומר, אנחנו אחראים רק על הבטיחות של ילדים, לפי חוק חינוך חובה, מגילאי 3 עד 18. 8 מהנספים באסון היו תלמידי י' ב'. גם לפי דבריו, הם כן אחראים כן, על הילדים אבל האלה. החינוך, אבל כן, אבל משרד החינוך... תרשה לי בבקשה להשלים את המשפט. גם הרישה שלו לא נכונה, כי חוק המכינות שחוקק 10 שנים לפני האסון מטיל אחריות מאוד מאוד ברורה, בעיקר על משרד החינוך ולאחריות הבטיחותית של החניכים במכינות. אז זה זמן רע מאוד למנהיג לקום ולהגיד אנחנו לא אחראים. אם חלילה האסון הזה היה קורה בצהל והיה עולה רמטכ"ל ואומר החללים האלה הם לא חיילים שלנו, הרי המדינה הייתה רועשת. אני מעריך שאותו רמטכ"ל לא היה נשאר בתפקידו, מנהיג, לא היה נשאר בתפקידו עוד יממה אבל אחת. אבל למה אתה מתכוון שאתה אומר מנהיג? שמואל אבואב, מבחינתי, הוא הרמטכ"ל. כי במשרד הביטחון יש שר ביטחון ומתחתיו רמטכ"ל, ובמשרד אבל החינוך... אבל רגע. לא יעלה על הדעת. לא אומרים דברים כאלה. אם אתה מדבר על האמירה, הרי אנחנו יכולים לשמוע. הוא לא אמר את זה בהתרסה, הוא לא אמר את זה באופן שבו הוא מתכוון, אני חושב, לצורך להתחמק מאחריות באותה רגע. אלא הוא אומר, באמת, במכינות, הם לא חלק ממשרד החינוך. אף אחד במכינה לא בירר עם משרד החינוך אם אפשר לצאת לטיול, אם מותר לצאת לטיול. המשרד החינוך לא ידע אני מניח על הטיול. החבר'ה, האם הם הודיעו לבתי ספר שלהם שהם הולכים במסגרת המכינה לטיול? איך הוא יכול להיות אחראי על זה? הראל, כל מילה שאמרת, אתה צודק ב-100%. איפה הטעות? שיש חוק מפורש שהמכינות כפופות למשרד החינוך. 8 חודשים לפני האסון, בספטמבר 2017, משרד החינוך הוציא מסמך שמחייב את המכינות להודיע על אירועי בטיחות, איזה אירועי בטיחות קורים, כמעט תאונות, תאונות. זה כנראה מסמך שמשרד החינוך היה מוציא בכל תחילת שנה למכינות, ובמשך 10 שנים לא דווח אירוע אחד במכינות שהיו אירועי בטיחות במכינות, ואנחנו יודעים שהיו. זאת אומרת, גם משרד החינוך ידע שהוא אחראי. שמואל אבואב רימה את עם ישראל. באים אליי חברים שלי, איציק, למה יש לכם טענות למשרד החינוך? מה זאת אומרת למה יש לנו טענות?
משרד החינוך אחראי על פי חוק על בטיחות הילדים בעולם החינוך. לא, נכון, אבל יש פה... יפה, אבל אתה מוריד באבל. אבל הם אומרים לי, באותו משפט, חברים שלי, לא אנשים זרים. תשמע, אבל משרד החינוך הודיע שהוא לא אחראי. יש דברים, אני מצטער, שלא אומרים. אתה אומר, אני לא הצלחתי להבין. האם באמת על פי החוק, משרד החינוך הוא זה שאחראי על, על המכינות, גם היום משרד החינוך יכול להתעסק... בית המשפט קבע אחריות, לא? קבעו... הרי אם היו קובעים אחריות למשרד החינוך... חד משמעית, כן, בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, והראיה היא שמיד אחרי האסון, כן, שמואל אבואב התעורר, וקבעו תקנות למכינות, כן? למה זה לא נעשה 10 שנים קודם? הרי אם היה פיקוח כמו שצריך, ודיווחים, לא היה, האסון שלנו לא היה קורה. אבל 10 שנים, אבל יכול להיות שיש פה איזה לקונה. הרי לפעמים אתה מתעורר לתוך האירועים האלה. כל הזמן. בעקבות, תמיד זה קורה, תמיד. בעקבות טרגדיה. אתה בא ובעצם אומר לו, אדוני, אתה, שהוא לא אישר את הטיול, שהוא לא ידע על הטיול וכו', אלא על סמך אמירה שלו, אתה אומר, אני רוצה לפסול אותך עכשיו לחלוטין מכל קריירה ציבורית. תראה, מנהיג, כל מנהיג, כן, ומי שרוצה להיות חבר כנסת, הולך להניג פה את עם ישראל, ואני מצפה מנהיג נבחן ברגעי משבר, כן? שמואל אבואב, אם היה מנכ״ל משרד החינוך כן טוב או לא טוב, ברגע המשבר הכי קריטי שלו בחיים, והאסון הזה קרה תחת משמרתו, כן? נכשל, נכשל ב... זאת אומרת, אתה משווה את זה כמו בצבא, מפקד ו... חד משמעית, בצורה שאינה משתמעת שתי פנים. שמואל אבואב, אני מצפה מאיש ציבור שיהיה קודם כל ישר. שמואל אבואב בתגובתו אומר שהוא בקשר ישיר איתנו, ההורים, עד ליום שהוא סיים את תפקידו. אין בתגובה שלו רבע אות שהיא אמת. שמואל אבואב התנער מאיתנו. היה לנו פגישה אחת איתו, דרשנו ממנו להתפטר, הוא הוריד את הראש, ביקש סליחה וחשב שבזה זה יסתיים. אשתי מנהלת בית ספר הרבה מאוד שנים במשרד החינוך, שמואל אבואב התארח אצלה בבית הספר כמה חודשים לפני האסון, התגאה בעשייה בבית הספר, אחרי האסון, עשרות פניות של אשתי במהלך שנתיים מיום האסון עד שהוא סיים את תפקידו כמנכ״ל משרד החינוך, שמואל אבואב התחמק. שמואל אבואב מבחינתנו לא יכול להיות קודם כל משתתפים במדינת ישראל. משתתפים כמובן בבריכם ובצערכם וכולי. אני לא משכנע שאני השתכנעתי לחלוטין, אני אומר לגבי הדבר הזה, אבל שמענו את כולכם, אני מודה לך שהגעת לאולפנינו. תודה רבה. תודה רבה. מעבר חד. מעבר מאוד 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 חד. שלום מינון מגל. ערב טוב. ערב טוב. הנה, הוא נשאר בחבות. כן, מה יש לכם היום בפטריוטים? אוקיי, תראו, אנחנו התכנסנו, נתכנס בעוד זמן קצר לתוכנית הפטריוטים שבהובלתי, ואנחנו נדבר בין היתר על ההתפרצות המסוכנת של הנגיף במדינת ישראל, הולכים לקראת סגר, יותר מהודק. אתה יכול להבין את השר חינוך הזה, למה הוא מתעקש על להשאיר פתוח, כאילו, מה הקטע פה? לא מבין אותו. אתה? לא. ורם שפע וגנץ... לא, אותם אני מבין, הם פוליטיים. אז הם אחראים. נו, מה כל הדבר הזה? תפסיקו כבר, ביבי אומר צריך סגר, תעשו סגר. למה נתניהו לא מכופף את גלנט? מספיק כבר, כמה אפשר? יש פה בן אדם שמבין, תקשיבו לו. כמה אפשר עם הדבר הזה? ביבי אמר סגר, תעשו סגר. בלי אינדיקציות. יפה, שום אינדיקציות. הוא הביא חיסונים, מיבי, ברל כצנלסון הביא. שברל ידבר עם פייזר, שיביאו. אתה יודע שמנכ"ל פייזר כבר קורא לביבי בטלפון שלו לא לענות. לא, כל הברל, כל הברל. טוב. מה עוד? מה חש? הבנתי שעורך דין חדד היה אצלכם? כן. נתן כותרת משהו? אתה יודע, דיבורים של עורכי דין. לא, אבל דיבורים, ושאלות שלא שואלים אותם במקומות אחרים. פוליטיקה, יש כל מיני ייחודים בימין, כל מיני זה, סמוטריץ' ורפי פרץ אולי פורש, וזה. תבין מה הם עושים בנט. בנט ילך עם הבית היהודי, ועכשיו הוא יכריח את סמוטריץ' להיכנס, כי הוא לא ילך, אין לו את הבית היהודי. אלי אמיר דיבר אצלי היום, רעיון, וואו, וואו. הקטע של העיראקים, המרוקאים, הזה, החיכוכים בתוך. וואי, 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 וואי. אומרים לי, תגידו לו תודה. היית? מקבלים הוראות אנחנו. טוב, לינה דיין עצמנית על הווש, אז היא פה בקיצור. אנחנו מאוד מודים לך, אנחנו מעבירים אליך. תודה לכם, תודה שהרחתם אותי, תודה. אנחנו תמיד שמחים להריח אותך, כבוד, כבוד. תודה גם לכם, תודה גם לך. ביי ביי.